تملك واعهد عهدك واكتب وصيتك. بعد ما أتكلم عن السيد نصر الله، إذا لم يكن يعلم فليعلم هو تم بيعه. كما نحن أوهبين שמנבים לנו במדויק את העתיד לבוא. التبريكات للتعازي باستشهاد الأمين العام لحزب الله السيد حسن نصر الله. זאת אולי הסיבה שהתאהבנו באורקל הלבנוני מהמפרץ, מוחמד עלי אל-חוסייני. בשבועות האחרונים הוא חורך את אולפני ערוץ אל ערבי הסעודי, ולא אחת מעדכן אותנו מה יקרה לפני שזה באמת קורה. الإسرائيلي يراهن انظر إلى السنوار سيخرج لوحده وسيموت لوحده لن يستطيع أن يبقى داخل الأنفاق كثيرا. אז מי אתה איש הדעת השיעי מוחמד עלי אל-חוסייני, שמעורר כל כך הרבה עניין? תדעו לכם, אנחנו בני דודים שלכם, בני הנביא אסמאעיל, בן הנביא אברהם. ינואר 2015, מוחמד עלי אל-חוסייני, שהקים את המועצה האסלאמית הערבית בלבנון כמה שנים קודם לכן, מפרסם מסר בעברית לעם היהודי. אנחנו ואתם משפחה וקרובים. זאת הייתה אולי הסנונית הפומבית הראשונה שסימלה את התהליך שעבר איש הדעת השיעי אל-חוסייני, שגדל בלבנון בסביבה של חיזבאללה, בהתחלה תמך בו, אבל בהמשך הפך לאחד ממבקריו הקולניים. אנה כאבוס חיזבאללה סיינתהי, כאבוס חסן נסראללה סיינתהי, אנה יזהב הונאק דחאיה, ולכן וואללהי, האולא דחאיה חסן נסראללה, ומשרוע חסן נסראללה, ועינאת חסן נסראללה, ואהדאף חסן נסראללה, וליס דחאיה אחד. ב-2020, רגע לפני הסכמי הנורמליזציה בין ישראל לבין מדינות במפרץ, אל-חוסייני הלך עוד צעד קדימה. הוא ערך ביקור היסטורי עם אנשי דעת מוסלמים במחנה ההשמדה אושוויץ בפולין. אנחנו הנה في زياره معسكر الاعتقال اشتفاز الهولوكوست في بولندا. אנחנו הנה لنرى التاريخ البشري الانساني الذي تعرض لابشع المجازر والاباده. הביקור הזה של אל-חוסייני ביום השואה הבינלאומי לאות הזדהות עם היהודים הפך אותו לאישיות לא רצויה בלבנון. سيكون لزيارتنا اليوم الاثر الكبير الطيب على النفوس والعقول. האתגרים שהוא עמד בפניהם ביחס לחיזבאללה הוציאו אליו גם פתווה להצדיק את הריגתו, ואז הוא כבר לא יכול לחזוק. מי שניסה לסייע לו בזמנו הוא הרב הישראלי דוד רוזן, שליווה אותו בביקור בפולין. ניסינו למצוא מקומות שיהיו מוכנים לקבל אותו אפילו בשהייה ארעית, וניסינו גם אפילו עם כמה מדינות אירופה. הוא יזם את הרעיון שאנחנו ננסה לראות אם סעודיה היא תהיה מוכנה לקבל אותו. ב-2021 אל-חוסייני השתקע במפרץ עם משפחתו מלבנון. זה קרה אחרי שסעודיה זיהתה את הפוטנציאל של איש הדעת המתון והעניקה לו אזרחות. والأهم أنني شعرت بأنني جزء لا يتجزأ من هذا الشعب. لا فرق اليوم بين سني وشيعي. ברור שהסעודים ראו את מעורבותו כהזדמנות בשבילהם להפגין תדמית של האסלאם היותר פלורליסטי, היותר מחבקת, ששייכת לכל הפלגים של העולם האסלאמי. בשיחה עם כאן חדשות מספר לנו הרב הישראלי מירושלים על הקשר המיוחד שנוצר בינו לבין איש הדת השיעי הלבנוני. אני אמור להיות חזרה במפרץ באבו דאבי בעוד שבוע, ואני חושב, אני מצפה לראות אותו שמה. הוא לא מהסס לחבק אותי ולשוחח איתי בעזרת מתורגמן. הוא כנראה מרגיש די מוגן. בחודשים האחרונים איש הדעת השיעי אל-חוסייני עוקב בעניין מהמפרץ אחר חזית הסיוע שנסראללה פתח נגד ישראל למען חמאס. נقول لحكومه العدو لجيش العدو لمجتمع العدو جبهه لبنان لن تتوقف
قبل وقف العدوان على غزة. בחודש יולי האחרון הוא אף כתב בעיתון הסעודי אוקז מכתב פתוח למנהיג חיזבאללה שכותרתו נסראללה תהיה מודע כדי שלא תגיד אחר כך לו הייתי יודע. لماذا قررت ان ترسل هذه الرساله؟ ارسلت الرساله، هاي رساله رسميه يعني من الى معروف انا المرسل الى السيد حسن نصر الله. انا من خلال النصيحه، من خلال ما اعلم، انا عم بقول له اعلم انت داخل على تهلكه. את הסוף כולנו יודעים, ומתברר שאל-חוסייני ראה אותו לפני כולנו. מאז הוא כוכב עולה גם אצלנו וגם ברשתות החברתיות הערביות. عاجل ورسميا محمد علي الحسيني يفوز بجائزة الكرة الذهبية لعام 2024 وبجدارة. تبي وصيتك فمن اشتراك باعك اليوم. لا لا شيخ ما فيني اسمع هيدا الحكي، لا بليز ما تكمل خلص. אבל הוא גם דמות צנועה במיוחד בעבור תומכי חיזבאללה והמחנה של איראן. حزبي يقول انه انا بدي اكون معارضه واقدم اقدم بديل عن هذا الحزب اللي عم يتقتل اهله وشعبه، ما بحكي بهالطريقه يعني ما كفانا يعني انه يعني لازم المعارض يصير يطبل للمساعد. الى عند ال سعود يدغدغونه بالاموال، هذه حقيقه هذا المعمم اللي يسمونه محمد علي الموسوي او محمد علي الحسيني مو هيك اسمه. עד כדי כך ששונאיו של אל-חוסייני הפיצו תמונה מהונדסת שלו כביכול באחד משגרירויות ישראל בעולם. אני חושב שכל ניסיון להציג אותו כמשטף של ישראל או כאיזה איש של משרת את השבק וכל הגורמים האלה, זה רק ניסיון, כפי שאנחנו ראינו בפעמים רבות, להכפיש מישהו שיש לו גישה יותר חיובית כלפי ישראל ויהודים. ועדיין יש רוביקון שאיש הדעת השיעי מעורר העניין לא חצה, לדבר באופן בלתי אמצעי עם התקשורת הישראלית. עד שזה יקרה, אנחנו נמשיך לצפול באורקל הלבנוני סעודי פורס את משנתו באולפנים וחורך את הרשתות. בליבו לפחות, הוא כבר איתנו. افعلوا ما تفعلون فإني والله مكمل بهذا الطريق والتكابر علينا والغطرس علينا بالتهديد بالقتل والخطف انتهى.